שלום, כאן שלמה קופר, וברוכים הבאים לסקירת הוידאו השבועית של חברת ריינט לשבוע המסחר המתחיל, ב-1 לנובמבר 2010. על הפרק היום, איך יסתיים חודש אוקטובר? למה ב-CNBC ובבלומברג מגדירים את השבוע הקרוב כשבוע הגדול ביותר של השנה? מי ספקולציית השבוע שלנו? ושתי מניות בעלות פוטנציאל גדול לשבוע הקרוב. אז קדימה, מתחילים. חודש אוקטובר, אולי אחד החודשים המושמצים ביותר בלוח השנה של הסוחרים מסתיים, אלא שהפעם, בניגוד לדעה הרווחת, אוקטובר העביר חודש חלומי לשוק המניות, כאשר ממשיך את מרוץ העליות מחודש ספטמבר. בסיכום החודש מדד S&P 500 הוסיף 4% ומציין בכך את חודש אוקטובר הטוב ביותר מאז 2003. עלתה על כולם בביצועים בורסת הנסדק ואנחנו יודעים איך הנסדק נראה על הגרף, הנסדק בהיי חדש לשנת 2010 וזוהי הבורסה שקופצת החודש ב-6%. בפוקוס השבועי ונעבור לפוקוס שבועי על תעודת הסל SPY, גרף וויקלי לא הרבה קרה בשבוע החולף, המדדים סיימו כמעט ללא שינוי. מדד ה-S&P 500, אפשר לומר, לחץ בתחילת השבוע על כפתור השינה והעביר את שאר הימים בנמנום ארוך ומתמשך עד לסיומו. השוק היה זקוק להרבה מנוחה, בייחוד על רקע העומד להתרחש בשבוע הבא. אין ספק שכל שריר ונים יפעלו בשבוע הקרוב במרץ רב והימים של טווח מחירים צר ודשדוש אינסופי, מחזורי מסחר נמוכים יבואו לקיצן. עד אשר מדד S&P 500 לא יפר את רמת 113 הנקודות כלפי מטה, הרמה שמסומנת כאן בקו כתום המגמה נותרה למעלה, ללא קשר למה שאנחנו חושבים שצריך לקרות בשוק. מאידך, הכסף הגדול של הקרנות יודע לקרוא גרפים והאלגוריתמים בשוק מתוכנתים, להפעיל כמה שיותר פקודות סטופ של סוחרים ומשקיעים. פריצה של השיא השנתי כאן למעלה, בשבוע הקרוב ברמת 122 נקודות, איננה אומרת שהשוק יעוב במסלול חד-כיווני לשיא כל הזמנים ברמת 157 נקודות. המדד עשוי לפרוץ את השיא השנתי שנקבע בחודש אפריל באינצ'ים ספורים ומשם להתחיל ליפול. בואו ניקח כדוגמת מבחן את התנהגות המחירים בחודשים יולי 2007 ואוקטובר 2007. זה היה עוד לפני השיא כל ה... השיא. של כל הזמנים במדד ה sp 500, כאן אנחנו רואים את המדד בשנת 2007, עלייה יפה אה, למעלה, תיקון ועלייה לשיא חדש, אבל השיא החדש היה חסר מומנטום, היה חסר אנרגיה, והשוק נפל בצורה חדה מאוד למטה. לאחר מכן עוד פעם אנחנו עלינו למעלה עד לאוקטובר 2007. עשינו שיא חדש, זה היה גם שיא כל הזמנים ב sp 500, משם אנחנו נפלנו, לא הייתה המשכיות מעל השיא, אני חושב שאנחנו במצב מאוד דומה היום, בתרחיש שבו השוק יעלה מעל השיא השנתי. נקודה חשובה מאוד שאני מסתכל עליה על הגרף השבועי, ממוצע נע 200, ממוצע נע פשוט ל-200 שבועות על הגרף השבועי. שימו לב שמאז סוף שנת 2008, אותו ממוצע נע התחיל לרדת בשיפוע שלו, הוא כרגע נשאר בשיפוע יורד, הוא בעצם חסם את המשך רלי העליות ממרץ 2009 בחודש אפריל, בשיא השנתי, וכעת, ממש בשבוע, שבועיים האחרונים, אנחנו מגיעים להתמודדות עוד פעם עם הרמה הזאת ב 1195 נקודות. זהו כמובן דגל אדום להמשך התנועה למעלה. השבוע הקרוב כולו הינו בגדר להיות או לחדול. שלוש מערכות בשבוע אחד שדי בכל אחת מהן בפני עצמה כדי לשחרר כמות עצומה של כסף שתזניק את השוק לשיאים חדשים או לחילופין לגרום לזעזוע ולירידות חדות. ביום שלישי יש לנו את בחירות אמצע הכהונה לפרלמנט בארצות הברית. וול סטריט רוצה לראות את זכיית הרפובליקנים בקונגרס שנתפסים כידידותיים יותר לכלכלה. יום לאחר מכן, ביום רביעי, הוא היום של הפדרל ריזרב. במהלכו יעביר הבנק המרכזי פרטים נוספים על התוכנית הכלכלית החדשה להמרצת המ� קיבלה את שם הקוד QE2, Quantitative Easing 2. יום שישי יסכם את אחד השבועות הגדולים של השנה עם פרסום דוח התעסוקה הרשמי של משרד העבודה לחודש אוקטובר. דווקא לדוח זה יש סיכוי להפתיע לטובה, בייחוד על רקע ירידה בת 21,000 דורשי אבטלה בשבוע האחרון. הרבה מאוד, הרבה מאוד דברים לעיכול תצפו לתנועה משמעותית בשבוע הקרוב. בואו נלך לספקולציית השבוע שלנו לשבוע הקרוב. ואני מדבר כאן על תעודת הסל VXX, תעודת סל שעוקבת אחרי מדד ה-VX, הידוע בשמו הפופולרי גם כמדד הפחד. זהו מדד שעוקב אחרי התנודתיות בשוק ולמעשה בוחן את הפרמיה אותה דורשים כותבי האופציות על סדרות אופציות לחודשים הקרובים במדד ה-S&P 500. אני מצפה לעלייה בתנודתיות בתקופה הקרובה. נסתכל לרגע על מדד הוויקס, איך הוא נראה, וכאשר מדד הוויקס דוגם רמות של 20 נקודות, באופן היסטורי מדובר ברמות נמוכות. ישנו סיכוי גבוה שמהאזורים האלה התנודתיות תתחיל לעלות בייחוד אם השוק בשבועות הקרובים יתחיל לרדת כלפי מטה. יחד עם זאת, נצטרך להיות סבלניים אם אנחנו לוקחים את הפוזיציה ללונג גם אם היא לא תלך מיידית בכיוון שלנו. אחד מחוקי הטבע בשוק הוא מחזוריות, וכאשר השאננות בשיאה, כאשר אף אחד לא חושב שהפחד יכול, יכול לחזור לשווקים, זהו בדיוק הזמן שבו הפחד מתאפר ומתכונן מאחורי הקלעים להצגת יחיד. אז אנחנו עוד פעם מסתכלים על תעודת הסל VXX שעוקבת אחרי ה-VX, אני אקח אותה בתחילת השבוע, פשוט בתחילת השבוע היום, בפתיחה ללונג, אין לי סטופ, סיכוי טוב מאוד לאורך השבועות הקרובים שהפוזיציה הזאת תעבוד טוב. שתי מניות eh, לשבוע הקרוב, מניה הראשונה TROW, חברת פרייס, פועלת כחברת החזקות פיננסית ומספקת שירותים פיננסיים וייעוץ השקעות ללקוחות פרטיים ומוסדיים בארצות הברית ובעולם. השנה המניה יצרה דאבל בוטום בתחתית, eh, בחודש יולי ובסוף חודש אוגוסט, משם... המניה נוצרה לנו כאן עמודה uh, תבנית uh, W uh, יפה פריצה של עמודת ה-W, של תבנית ה-W, אנחנו ממשיכים למעלה, המניה נסחרת מעל לכל הממוצעים הנעים ל-20, 50 ו-200 יום, ומעל 55 וחצי נראית נהדר להמשיך את התנועה שלה למעלה עד לשיא השנתי באזור 59 וחצי דולר. אז TROW ללונג מעל 55 וחצי דולר. המניה השנייה שאני אבחן אותה ויעקוב אחריה השבוע זאת TIBX, חברת טיבקו Software עוסקת בפיתוח ו- שיווק פתרונות תוכנה לשילוב מידע עסקי ויישומים בתעשיות שונות. המניה בשיא כל הזמנים. אם נפתח קצת אחורה את הגרף, אנחנו רואים מניה שבשנתיים האחרונות מרמה של, נעבור עוד יותר אחורה, מרמה של חמישה דולרים נמצאת כבר ב-20 דולר, כלומר 400 אחוזים, פי ארבע במחיר בשנתיים האחרונות. גם השנה המניה כבר הצליחה יותר מלהכפיל את המחיר שלה. מעל 19.5 נראית נהדר להמשיך את התנועה שלה כלפי מעלה. תודה לכם על שהייתם איתי, בהצלחה במסחר שלכם השבוע ולהתראות בדוח המניות הבא.